עבדתי תהליך גיור לפני כשבע שנים, כאן במכון מאיר. במקור אני בדואי, תושב ישראל, שגדל פה. בוא נגיד נתחיל מהעבר קצת. בדואי לשעבר, בן למשפחה בת 18 נפשות. גדלתי בלוד עד גיל 9-10 בערך. ואז הייתי כ3-4 שנים עם אנשים שנכירים אנשי דאווה, שזה יותר הציבור מכיר אותם כדאג' אל-קאידה, כל מיני כאלה, בעזה וחברון. למדתי לימודי אסלאם, קוראן, בעל פה. התהליך בעזה, וזה בעצם מה שעשינו שם, למדנו לימודי קוראן מבוקר עד לילה, כולל בסופי שבוע היינו עושים מסעות שיוצאים בחמישי אחרי צהריים עד מוצאי שבת, מסתובבים בין מסגדים, שכונות, כדי לנסות ולהחזיר אנשים בתשובה וללמד אותם. כל זה בתוך עזה? בתוך עזה, בתוך חברון. היינו עושים מסעות של עשרות קילומטר. תגיד, מה גורם לבדואי לעזוב הכל ולהתגייר? הגיור הוא לא משהו שהיה בתוכנית, נקרא לזה ככה. אני קודם כל באתי ממקום בתוך תוכי שהוא לא מרגיש שייך למקום שבאתי ממנו. היהדות זה משהו שהתגלה לי דרך האנשים שהכרתי. גדלתי, רוב הזמן שלי הייתי בתל אביב. שם בעצם הכרתי אנשים, אפשר לקרוא יהודים, טובים, שבדרכם הקדוש ברוך הוא רצה שאני אגלה את המושג הזה שנקרא יהדות. ואני אדם מאוד מאוד מאמין. נלחמתי בזה ולא הייתי מוכן לשמוע על כל הנושא של דת ואמונה והכל. אבל זה חזק יותר ממני. כבר בגיל 20 ניסיתי להתגייר, ואז חברים טובים שלחו אותי לעשות גיור רפורמי. ואז הזמינתי לקבלת שבת כדי לראות, להתרשם, שהתרשמו והכל. והאמת בלבלתי, לא הבנתי, אני בא.